כמו הבובות האלה שלוקחים מהנו. שירה, יופי, תרימי את הראש. תרימי את הראש, שנראה אותך. תרימי, שנראה אותך. נו, תעשי לו. ככה אנחנו מרחוק, שנראה אותך. חושב שהוא כבר מבין, מסתכל. בטח, הוא ילד גדול. את רוצה לראות איפה הוא צוחק? תראי. יופי. עופרי רוצה לראות איפה הוא צוחק פה. טיף, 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 טיף ברגליים פה בירכיים. בעדינות רק. היא דודה. היא דודה. ראית, הוא מכיר את השם? בטח. בובני. תן נשיקה. נשיקה. או, נשיקה. איזה בני. טוב, לא לדקדק אותו הרבה שופרי. יש לו חיתול אחד. באמת איפה אני אספיק? אין להם פינת השכלה. מי זאת לידך? זהו, מה שרציתי. הנה עופרי, יפה, תעשו לו. יואו! איזה יפה? מאוד. חדרתם? די, לא מעניין. אותה... רגע, יש לנו מכוניות. אתה מציג תודה? מה קרה לה? תהיה חצומי. יאללה, עופריקי, תגידי ביי ביי לדודו. ממי, מכוניות. אוקיי. ככה לא עושים. ביי ביי. ביי קובי. ביי קובי, נגיד ביי ביי. ביי קובי. ממי, יש פה מכוניות חמודות.